אמרתי שרב צעדי הגאון לא גורס את זה, רק, אבל לא אמרנו שאנחנו נצניע את המנהג. אז בעמידה, כן, בעשם אח דוד, עבדיך, מהתצמיע המחלות של זה. זה בוודאי, זה טעות שהם עושים. כן, אז איך אנו יכולים להגיד לשכונה שלנו? אתה לא ישמעו לך. אם יהיה הרב של המקום יום עליהם זה, אז ישמעו לו. לך לא ישמעו. כל אחד חושב, אז האם זה כדאי ללכת לרב, להגיד לו את זה? הוא לא ישמע גם כדאי. ישמע אותי, עצם דוד עבדך בארץ הצמיחה. וקדמו אותנו בשועתך. כי לשועתך קיבלנו כל היום. ואם אתה לא תשאלך, אז נוסלח. אתה באמת מקבל, אתה קודם כל משקר. כשאתה אומר לשועתך, קיבינו כל היום, אתה כל היום לא מקבל. כל היום אתה במסחר, כל היום בעצק שאתה, כל היום! אפילו יעקב אבינו כולו לא אמר כל היום, לשועתך קיביתי השם. מי הכניס את המילה כל היום? תואל מי הכניס אותה. יותר מיעקב אבינו יש? אין. הוא אמר כל היום? מי הכניס את זה בתפילה? ומה זה הקים? ומפני ששעת חברים לכן, יש כל אתה לא מחווה כל היום, זה שקר. וגם היית מחווה, מפני שאתה קיבית הימין זה. אז ביחיד אפשר לשנות, אבל בסיבור זה מאוד מאוד קשה. למה? אצלנו בבית הכנסת, אין לנו את זה, מדלגים אותה. אמרנו לה, חזן, אל תאמר לו, אומר, גמרנו, מה הצלמת? הרב אמר ככה, אמר לו, תהיה, שום אחד לא מעיר. מי ששואל, קיבל תשובה על המקום. אני שואל אותו, אתה כל יום שומע, אתה לא הולך לעבודה, אבל כל יום שומע אותך, איך אתה יכול לומר לשעות חגי בדוגל? זה שקר. מי הכניס את זה? אה? מי הכניס את המילים האלו? לא כתוב, בסידורים הראשונים אין. אני אביא לך את הסידורים של רבי סעדיה גאון ורבי עמרם גאון ואחרים, ואולי גם בראשונים, אחריהם גם כן, לא תמצא לשעות חגי בדוגל. לא כתוב זה. אנשים הוסיפו, כל איזה עם הארץ, או איזה אחד, שאתה הכניס את זה בתפילה, הם הכניסו בסידור. זה לא אומר, זה סידור. אתה רואה, תשים לב עכשיו, תתבונן, תקחו לכם. הסידור שהיה מדפיס, זה, מה קוראים לו, יש לו חנות בתל אביב, שהיה מאוסטריה, עיקרה מוויינה. סידור של וויינה, שם הייתה קהילה ספרדית בוויינה. והם מדפיסים, הדפיסו את הסידורים, יש לי את זה בבית. הרבה דברים, כשאני כותב שם, אינו נמצאים, כמו שאני אומר. אנו נמצאים שם בזה שלהם? ספרדים, ספרדים, באוסטריה הייתה קהילה ספרדית. שלזינגר? שלזינגר? לי יש אחד. אבל זה היה דפוס שלזינגר? כן, כן, שלזינגר. כן. בדיוק, שתחת שלזינגר הישן, והרבה דברים שיש היום בתפילה לא נמצאים שם. כן. ואני מדבר על נוסח ספרד אפילו. זה ספרדי? הדפוס, זה היה הדפוס שבאוסטריה, אבל הספרדים היו שם, היה אחד בשם החם ניסים עובדיה. אולי, לא זוכר. הוא הדפיס סידור אצלם. ועכשיו הדפיסו את זה, האשכנזים הדפיסו את זה בצד ספרדים, עכשיו אנשים הולכים עכשיו עם שילוב הוויה והאדנות, וכולם עתידים להיתן את הדין בבית דין של מעלה, כולם! איך לכתוב שם השם, שם הוויה, ולזרוק את הניירות? לא היה דבר כזה בעולם. בספרים הראשונים היו דיוד. והיו, לא היו ספרים, היו כותבים את זה וגונזים, ואפילו בבית אל הייתי, פניתי מפה לבית אל. המקובל בבית אל, הספר כבר ישן קרוע, כל יום הוא פותח אותו, כל דף, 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 והספר קרוע, לא מחליפים. ואחר כך גונזים אותו. התימנים גם כן, היו גונזים. לא היו זורקים, לא היה כמו היום. היום זורקים, מדפסים בשילוב הוויה והאדנות, מי התיר להם לעשות את זה? לא היה סידור שיש בו שילוב הוויה והאדנות. תראה, כתבי יד התימנים הישנים, לא כותבים. מקסימום באוסטריה או ספרדים הקדמונים, יהוד. ואמר לכם, אתם יודעים למה יהוד? בואו אני אסביר לכם למה. וגם כזה אתם לא מבינים. ובכן ככה, תדעו לכם. שבא רב סעדיה גאון, יש לי את הסידור שלו, הוא כותב שלושה יהודים. יש לי את הסידור שלו, יש לי, הסידור שלו שווה כמו, גדול כמו הספר הזה, הוא באותיות קטנות, ואת כל הפיוטים שהוא כתב וזה, והביא ספרות, וכל החוקרים בדורות שלנו, באוניברסיטה, וכל המביאים, מעתיקים, צילמו את כל דבר, ויש לי את זה בבית. העיקר, רב סעדיה גאון, עליו השלום, הסידור שלו כתוב, ברוך אתה השם כל היום, יהוד, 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 שלושה יהודים. מה זה השלושה יהודים?
לא קודם שם השם. יוד, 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 פירושו שם הוויה 26, וארבע אותיות, אה? 30, כל יוד זה 10. היה כותב יוד, יוד, יוד. יש לי את הסידור שלו, כתוב יוד, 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 כולו. בא אחרי 200 שנה או יותר, כתב, 50 שנה, הרדב"ז, זה אומר, כל יוד ואלי קדושה וצריך גניזה. לא כתבת שם השם, רק יוד, יוד, יוד. זה רומז לשם השם, זה קדוש וצריך לגנוז אותם. תשובת הרדב"ז, משותים שלו. מה עשה? אבל הפסיקו לכתוב את השם. אחר כך ראו שבכל זאת תכתוב משהו, קמו ועשו שני יהודים, שאין לזה פירוש. הבנתם למה? אנשים לא יודעים מה קוראים יהוד יהוד. זה היסוד שלה. אסור שעה, זה רומז ברמז, גם תריה, זה אסור כבר, זה צריך לגנות. יכול שכן לכתוב אותה כמו היום. אני אמרתי להם, אני משבר. אמרתי להם, כולם עתידים לי את הדין. ככה זה... כן, ככה זה, שם השם. זה מסחר נהיה. מסחר נהיה, וזה איסור גמור. נכון עולם, כבר עכשיו? לכן מחקו את זה. אשכנזים כתבו יהוד יהוד, לא? כן. זה בהקדמה של תהילים. מה? בהקדמה של הספר תהילים. סבא כתב את זה בהקדמה. אני כתבתי את זה בהקדמה לספר תהילים. החם שמה, במובים הזה כתוב יוד יוד. איפה? בבשלת הזה. מובים אנחנו לה, כשאתה הוא השם. הנה, אתה רואה, כתבו יוד יוד. כן. ככה כתבו יוד יוד זה נמובן. כן. לכתוב שלושה יהודים אסור, אפילו רמז אסור. עד כדי כאן. ואיך חותמים את זה עם שלום ועדנות? ושתי חותמים את זה, יום אחד הוא צריך לרדבת. היום אין אפילו גניזה אין. לוקחים וסמים. הרבה אנשים חופשים, מתו ההורים שלהם שלנו משהו, לקחו את הסודרים, זרקו את הזבל. לפעמים אתה מוצא בזבל. מי יתן להם את הדברים האלה? כולם עתידים לתת דברים. לא יודע, עושים את זה כבר, מצחק כבר. אני התפסתי את הצליחות שלי, שני יהודים, ראיתם את זה. כן. ועכשיו אני מדפיס גם את התפילה בעזרת השם, זאת, שנגמור אותה. בינתיים קיבלנו משהו, אם אתם רוצים נראה איזה יום עוד להמשיך את התפילה, יש לי הרבה... אולי נעשה קדיש וקדושה. אולי בערב נעשה את הקדיש החם, את המאמר של... אולי בערב נעשה המאמר של הקדיש והקדושה? לא, יש פה תפילה, עמידה. יש, יש. עמידה ויוצא. כן, יש לנו, אבל מה שיש לנו... קדיש וקדושה. ואם יש זמן, נעשה העמידה ויוצא. עשינו את אלה. זה גמרנו. הקדיש? כן, זה גמרנו. יש לנו קדיש. קדיש וקדיש וקדושה בעשרה. נעשה את זה בצהריים. אוקיי. אז בצהריים נעשה את זה. אבל זה יפה, אני... גדל מתקדש שמיר הבא, יאללה דמיר הכבותי ויאללה כבותי יאללה כבותי יאללה כבותי יאללה כבותי משיחה היו כמונה וכונה חיידי כבות ישראל ברגלה וזמן קריב אמרו אמן אמן על ישראל ויהיה רבנה ואתה בידיון וכל תמידים תמידים ויעשו לו איתה כבשתני ויעשה עדים ויכולתה ויעשה לי אלה נכון שתמר רבה וכניה וכניסה ואתה בידיון וכל המנשמיה ואללה אמרו אמן